מביאים הצעה טובה, היא בהחלט הצעת פשרה. למרות האווירה החגיגית שניסה לשדר אתמול השר בני בגין, שעות לאחר אישור הממשלה לתוכנית ברבר המחודשת, ההנהגה הבדואית זוהמת. השינויים הם מאוד מעטים, הם קוסמטיים כאלה, ולכן בעמדה העקרונית שלנו אין שום שינוי. התוכנית הזאת היא בלי תוכנית, פשוט מאוד תוכנית ריקה. תזכיר לי אתה, תגיד לי, שם של יישוב שהולך לקום בתוך ה-76 עמודים של התוכנית. מתווה בגין הגיע לאחר שהבדואים התנגדו לתוכנית המקורית. דבר שחייב את השר בגין לצאת למהלך הקשבה בקרב הבדואים ולעשות עוד שינויים. אנחנו מאפשרים למשפחות, או נאפשר להן, דילוג אל תוככי המאה ה-21. כך שיוכלו כל הילדים, כל הנערים, להשתלב בשנים הקרובות בשגשוג הצפוי לנגב. על פי התוכנית אמורים הבדואים לקבל 62% מתביעות הקרקע שלהם ופיצוי כספי על שאר האדמות, והמדינה תכיר ברוב היישובים שכבר קיימים בשטח. יקצב זמן של 5 שנים, יצטרפו, יקבלו את הפשרה, מה טוב. לא יצטרפו, כעבור 5 שנים תביעתם תתעדה והשטח כולו יירשם על פי חוק על שם מדינת ישראל. זה הפקרות, זה בכלל לא מקובל, זה בכלל דבר שהוא טרנספר, וטרנספר שאנחנו לא מסכימים אליו. בין המתנגדים תמצאו גם ראשי רשויות, ביניהם בני בדש, ראש מועצת עומר, שכבר יצא עם סטיקר. בשעה זו נפגשים ראשי הרשויות בדרום עם השר בגין, מה שבטוח מתווה בגין לא צפוי לעבור בשקט. אנחנו הולכים לכיוון של עימות, אנחנו לא אף אחד לא יהרסו לו את הבית, לא יהרסו לו את היישוב, והוא יישב בחיבוק ידיים.